חשבתי שאני באה לפה לספר, וזה מאוד קשה לספר את הסיפור הזה. שלהבין שאני זהו, אני מספרת את הסיפור שלי. אני לא מאמינה. זה מאוד קשה לספר את הסיפור, ואני בחיים הייתי מקבלת אגרופים, הייתי מקבלת גם כן סתירות, היה נועל את הדלת ומחביא את המפתחות, אנחנו או שנחיה ביחד או שנמות ביחד. למעלה מ-140 נשים נרצחו בחברה הערבית ב-15 השנים האחרונות, והמספרים רק הולכים וגדלים. כדי לנסות ולהתמודד עם הסטטיסטיקה המטרידה הזו, משרד הרווחה מפעיל בארץ 14 מקלטים לנשים מוכות, כשרק שניים מהם מיועדים לנשים ערביות. אחד מהם נמצא בנצרת, ולעיתים מספק את גלגל ההצלה האחרון של נשים שנמצאות למעשה בסכנת חיים. המקלט קולט כ-75-80 אישה עם ילדיהם, זאת אומרת עד 110-120 ילדים בתוך המקלט. את יודעת גם ש-45% מהנשים ששוהות במקלטים הן ערביות. זאת אומרת, השירותים שניתנים לא מספקים את הביקוש. הובטח 250 מיליון, התפזרה הכנסת, אין החלטות, אין מימוש החלטות, אין מימוש תוכניות, אנחנו מאפריל מחכות. כל פעם שתהיה הרכבת ממשלה, יש בחירות, והנשים נרצחות, הנשים מאוימות. ואחרי שנכנס לכלא, כל העולם התחיל להתקשר אליי. תבטלי את התלונה. זה הבעל שלך. זה אבא של הילדות שלך. למה להתלונן במשטרה? אנחנו יכולים לפתור את הבעיה. אם הבעיה כספית, אנחנו תורמים לך. כמה שתהיה הבעיה כל כך גדולה, אנחנו יכולים להקטין אותה, הכל בסדר. תבטלי. ואחרי שקיבלתי שיחת טלפון של איום מהמשפחה שלו, אם את לא מבטלת תלונה, אין לך אמא, אין לך אחים, אנחנו נשרוף את הבית שלכם. אנחנו יודעות שיש מקרים שההנהגה מנסה לסנגר על הגבר, לתת חיבוק לגבר אלים, אוקיי? ולא כשמדובר בגבר שגם שהוא אלים כלפי אנשים, אז מעלימים עין, מעגלים פינות לצערי. 89% ממקרי האלימות כלפי נשים שמגיעים למשטרה, התיקים נסגרים מחוסר עניין ציבור. על איזה ציבור המשטרה מדברת? ההנהגה הערבית מעגלת פינות, המדינה לא מעבירה תקציבים לטיפול בנשים מוכות, המשטרה סוגרת תיקים של מתלוננות, ולכן נשים מוכות כמו נון מבינות שהן היחידות שיכולות להציל עצמה ממעגל האלימות, לשנות את גורלם ובתכלס להנצל מרצח. היה לנו יום נישואים שלנו, אמרת לו, היום הנישואים שלנו, אנחנו חוגגים. היום נישואים שלנו, ה-13. אני שולחת את הילדות שלי לאימא, ואני חוזרת הביתה שנחגוג ביחד. כשחזרתי הביתה, אמר לי, את לא קובעת את החגיגה. אני שקובע אותה. ושם תלש לי את השערות, והפילו אותי ארצה עם כמה אגרופים. ליום למחרת, פניתי לרווחה, לאוסת שלי, תסדרי לי מקלט. זהו זה. מה השלב שאת מבינה שיש סיכוי שאם את לא יוצאת מהבית, את תרצחי? כי הרי הוא איים עלייך כבר. הילדה הגדולה, אחת הלילות, לקחה זכוכית וסרטטה את כף יד שלה וקראה לי. בתוך השירותים,
אמא, בואי, אם אנחנו נשארים בבית הזה, אני אמות. המדינה לא תשתנה ביום, ההנהגה הערבית לא תשתנה ביום, תקציבים לא יהיו עכשיו, גם עוד אין ממשלה, אבל אישה שנמצאת במצבך ויושבת עכשיו בבית, סובלת מאלימות, מה היא יכולה לעשות? למי היא פונה? אני מכירה נשים שהן עדיין יושבות בבית ואומרות, הוא בסדר, אבל הוא היום קצת עצבני. הוא בסדר, הוא קנה לי צמיד. הוא הרביץ לי נכון אתמול. הוא שבר את הכל הבית, אבל הוא לא תקרב אליי. איפה את? איפה ההחלטה שלך? אני רוצה להזיז את השולחן הזה מהפינה הזאת לפינה אחרת. הוא אומר לה, לא, לא משנה אף חפץ בבית. אז הרכוש הזה, כמו שהוא שלו, את גם שלו. שהאישה בעצמה שלא תשתוק עוד, ושתסרב לכל אלימות, מי הייתה אלימות מילולית, פיזית, נפשית, כלכלית, לצאת מהבית, פשוט לצאת. ולמרות כל הסיכונים שבדרך, נון לקחה אחריות על גורלה, ברחה למקלט לנשים מוכות, והצילה את חייה. ומה איתך? لازم تطلعي من البيت لازم تطلعي وتتوجهي لمحل آمن إلك ولبيتك عشان ما تكونيش أنت الضحية الجاي ما تكونيش أنت اسمك بالجريدة والحرام ومسكينة يا سمعتوا ماتت لا لا سكتيش انت من حقك تعيشي من حقك انه تعيشي بكرامة اطلعي من البيت ما تبقيش قاعدة وتكوني انت الضحية الجاي خلص بكفي نعمل حالنا مش سامعات نعمل حالنا مش شايفات نعمل حالنا احنا مش فاهمات بكفي פסטיבל סולידריות לשוויון וצדק חברתי מתקיים בסינמטק תל אביב פעם בשנה ומוקרנים בו עשרות סרטים מהארץ ומהעולם. סרטים שיש בהם גיבורים וסיפורים בועטים, ככה בלי פילטר מציגים לכם את המציאות כמו שהיא. 2020, גרסת הבמאים. אנחנו מקרנים מעל 40 סרטים. יש כ-20 סרטים בינלאומיים, כולם מהשורה הראשונה, שעוסקים בקשת רחבה של נושאים הקשורים בזכויות אדם, באמצעות קולנוע, תרבות ואומנות, בעיקר קולנוע. אנחנו לא רק במה ליוצרים, אלא אנחנו מגישים חלק מהמאבקים השונים. ואנחנו נותנים גם ביטוי רחב מאוד לנושא עוני ורעב, גם בפסטיבל הזה. מרגיש כאילו כמו המורד. לא יודע, רחוק מאלו, אתה רואה את כל העיר וכל הכסף וכל הזה. אחד הסרטים המסקרנים בפסטיבל הוא מתחם חסן ערפה בתל אביב, שמביא את סיפורם של אנשים משולי החברה שחיים במתחם נטוש ונאבקים על קיומם. לא, אני לא גר פה. אני פה עוסק במחזור של בקבוקים. אני ליוויתי שם סיפורים של מספר אנשים ש... חיים במקום הזה. שלושה מתוך הגיבורים שליוויתי הם חסרי בית. הרי מתישהו יבנו שם גורדי שחקים ויפנו אותם. מה בעצם יעלה בגורלם של אנשים שחיים שם? זאת באמת הבעיה, כי אף אחד לא דואג להם, לאף אחד לא אכפת. וכשמפנים, אחרי שבונים את המגדלים, גם ברגע שיש כבר מקום מסודר, אז אומרים לאנשים, תלכו מפה. ברודה, דוקי זיו, אבא בעיה דעזי. ברודה. Dada. It is a plagozo. Oh, what a clinic. But I'm going to buy more. What do you think? Brother.
פישטייל, סרטה של הבימאית עמנואל מאייר, מביא את סיפורם של מאגרים הנלחמים על קיומם הכלכלי והפיזי, והכל למען הקמת בית ועתיד טוב יותר עבור ילדיהם. I want to do all my best to give a good position to the children. Because if you bring children in the world, it means you can take care of them. That's why you bring them to the world. סרט שהוא מעקב של מעל 10 שנים אחרי משפחה של מאגרי עבודה מגאנה שחיים בישראל. ובעצם האישה בזוגיות הזו לא כל כך מאמינה יותר בעתיד של אפריקה, בעוד שהגבר מאוד מאוד מאמין בעתיד של אפריקה וחולם לחזור לשם. הגיבור שלך, ג'וני, בחר לבוא מאוגנדה לכאן. למה לעשות את זה? באמת, הרבה מהסיפורים שאנחנו רגילים לשמוע לגבי אפריקה או לגבי פליטים או מהגרים מאפריקה, זה סביב מלחמות. ופה זה לא המקרה, זה אזור אפור יותר. זה אנשים שברחו או עזבו את המדינה שלהם כדי לנסות לשפר את המעמד, את העתיד. אז כל היציאה לדרך פה היא ממקום כלכלי יותר מאשר מכל מקום אחר. הנושאים האלה באים לידי ביטוי בסדר יום הציבורי בצורה שלילית וכואבת, ולייצר את זה בצורה פסטיבלית ואומנותית וקולנועית, זה לגשת לנושאים בצורה קצת יותר חיובית, ואני חושב שזו גישה נכונה. למה בעצם באת לפסטיבל? סולידריות. כי אני סולידרית, כשם הפסטיבל, אני סולידרית עם הנושאים שהפסטיבל מציג. אז זו הזדמנות כביכול חגיגי, שאולי יבואו גם אנשים אחרים שמתעניינים בקולנוע ולאו דווקא בזכויות אדם. מסתבר שפסטיבל יש, וזכויות אדם אין. מוכרים בפרויקט נוסף שמוקרן בפסטיבל סולידריות, הוא מציג מקבץ סרטים שנעשו על ידי תושבים בדואים מהכפרים הלא מוכרים שבנגב, שמציגים תמונת מצב עדכנית על שגרת חייהם. כמובן, ג'ת אל-פקרה אינו אל-מסאורין, אלי ביסאורו אל-אפלם יקונו מן נפס אל-קריה. יעני, פקרת אינו אחנה, יקון אל-מסאור או מוכרג אל-פילם, יקון מן נפס אל-קריה, אלי הוא עייש אל-אחדאת אלי ביסאורה, ועייש אל-גסה אלי הוא ברוויה לחנה. فهذا من اهم الاهداف اللي كانت للمشروع وكمان ان احنا نوثق الانتهاكات اللي بتصير في هذه القرى الشمس هي بتولد لنا كهرباء احنا عندنا في الشتاء لما الدنيا بتقعد لها يومين او ثلاثه هي بتمطر يعني ما بيطلع شمس فما بيكون في كهرباء خلاص يعني بضل هالدنيا عندنا عث I think 3D movie is very easy to across the message to everyone Not everybody knew the reality, so through the media and the internet and the YouTube, you can able to have to, you know, find out the reality. What do you think is the message of festivals like this? Obviously, awareness about everything, about the justice. People interested in the people. You know, more we know, more we are, more wisdom we have. So, do you think that there is still hope for us here for justice? Why not? Yeah. תלמידות ותלמידי תיכונית מתל אביב ביקרו בתערוכה חשופים של האמן קיקה קירשנבאום. בתערוכה נחשפים לראשונה פניהם של חיילים וקצינים ששברו שתיקה. שוברים שתיקה מפרסם עדויות בשביל להגן על החיילים שנתנו עדויות ללא שם. אני הצעתי לו מי שרוצה, ומי שמוכן לעמוד מאחורי מה שהוא אמר באופן פומבי, בואו נכניס אותו לפרויקט. כשקיקה פנה אליי, הבנתי מהר מאוד את החשיבות שיש לתערוכה הזאת, ובלי להסס, הסכמתי להצטלם ולהיות כאחד האובייקטים פה בתערוכה. אתה לא יכול לצאת מפה אדיש. אתה צריך בעצם להיכנס לחלל ש-52 חיילים מסתכלים עליך כל הזמן. זה היה חלק מהרעיון של חלל אחד. הגעתי בשנת 99, גולני. שירתי בתור סמג"ד, היום אני קצין אג"ם חטיבה בדרגה של רב סרן, משרת במילואים, השנה שירתי במילואים 50 ימי מילואים. חלק מהתלמידים העמיקו בעדויות המוצגות בתערוכה, אחרים טענו שהתערוכה היא תעמולה שמאלנית. תזכיר רק את השם, יונתן. כי אמרת פה, אתם מכפישים את צה"ל. וזה בסדר שאמרת את זה, אבל חשוב לי רגע להגיד משהו אחד. אחרי שסיפרתי לכם בעצם
על ה-20 שנה האחרונות שלי, שחלק מאוד נרחב מה-20 שנה האלה עסקתי ואני עדיין עוסק בהגנה על המדינה. אני עושה את זה כי אני אוהב את המדינה וכי אני רוצה להגן על המדינה, ואני חושב שחשוב להגן על המדינה. אבל אני ושוברים שתיקה חושבים שהשהייה שלנו, וזה אנחנו אומרים, וזו הדעה שלנו, וזה בסדר שיש לך דעה אחרת, השהייה שלנו, השלטון הצבאי שקיים מאז שנת 67 בגדה המערבית וברצועת עזה, הוא לא נכון. אני קודם כל שמח, כן, שכל זה מכחיש אותך, כן? כי זה חלק מהרעיון גם. זה מה שאנחנו צריכים לעשות בתור צלמים. בעצם לגרום לכל אחד שבא למקום, כן? לנהל דיאלוג, גם אם הוא בא מהמקום הכי כועס. איזה תגובות אתה מקבל על התערוכה? אני לא אגיד לך שלא היו חששות, אבל הם התבררו כלא לא נכונים, התגובות הן נהדרות. זה נורא כיף גם שיש תלמידי בתי ספר שמגיעים לפה. אני גדלתי בדיקטטורה, ואחד הדברים שהיה אסור זה לעשות אומנות פוליטית. אני כן מרגיש זה שיש רדיפה על מקומות שמציגים אומנות פוליטית, מאיימים על המקומות עם תקציבים, אבל אני תמיד אומר, ביום שתסגרו לנו את הגלריות, יש לנו את הקירות, יש לנו את הרחוב. אף פעם לא יעצרו, וההיסטוריה מספרת בעד עצמה. בילדים في بيت اوهل البيت هذا اللي بننام فيه مطبخنا ونومنا وغيار للاولاد كل شيء يعني الاكل تبعنا كله بندب بتراب اكل الجلاديم الشاي لما سوى كوبايه شاي انت شفته سبب الرمل اللي هم بكفوا الاولاد الجلاديم بس كيهم مي غير بعملهم ببون صحيح של סכסוך עם שכניהם, ברחו בני משפחת אבו סבילה מיישובם בסמוך לדימונה. לא היה פשוט למצוא מקום אחר לגור בו. בחברה הערבית בישראל יש מצוקת דיור חריפה שנובעת ממדיניות ממשלתית. אין תוכניות מתאר מעודכנות ולא נבנים יישובים חדשים. הלכתי לכל המסעדות בו בישראל, אף אחד לא עזר. כל המסעדות הלכתי, לרווחה, לכל מה שבו בארץ הלכתי. בסוף הם נאלצו להקים בית בסמוך לתל שבע על קרקע שמוגדרת כאדמת מדינה. לפני שנתיים הרסה המדינה את הבית שלהם, ומאז הם חיים באוהל, שנהרס גם הוא מדי חודש. באים לבו הורסי, כל הזמן באים מאיימים. عند هذا الولد ولد عزيز لما بشوف حدا يعني من بعيد سياره زي هيك سياره الهد بيطيح على الارض كل اخواني يعني بيقعدوا بيصيحوا لما يشوفوا الهدم انا احنا بنطلع اغراض مرات اواعينا يعني ما بخلونا نطلعهن بجرفوهن كل اواعي الجلاديم تحت التراب شباب مهرسين حودش بلي شرطيين بلي مكلاحت فيهم بشمش איך שירותי הרווחה מאפשרים את המצב הזה בו משפחה נאלצת לגור באוהל בתנאים סוציאליים ובריאותיים מחפירים? המדינה, במקום להעניק למשפחה היתר בנייה על הקרקע או לספק לה איזושהי אלטרנטיבה אחרת, מגיעה להרוס את האוהל שוב ושוב. אבל להם פשוט אין לאן ללכת. אומרים שאתה בונה בלי אישור. אז אמרתי להם, תנו לי אישור. תנו לי איזה מקום, תנו לי אישור. בואו בתל שבע, תנו לי מגש בתל שבע. תנו לי איפה. אף אחד לא, אישור לא נותנים בכלל. לפני חודש, בעוד היא הורסת את האוהל בפעם ה-20, החרימה המדינה את רכוש המשפחה על מנת להפעיל עליהם לחץ לפנות את המקום. אחד הסוכר, שי, המלח, מחלוש אישי פי לבית. כל שאחד הוא אסחוני, חיין, ולכותב, והדום הילדים. ובדו מיין נדפע 8,000 שקל עשן לכותב. ובדו 8,000 שקל, אז נדפע עשן הרג'ק. كويس ان انا نتعلم بدون كتب وهذا ولا دفاتر وبيحكوا لنا في المدرسه انا لازم يكون معك كتب ودفاتر بكتب على التراب وما في عندنا طاوله ولا شيء خذوهم كلهم اليوم
يعني دائما الصبح بقوم بصلي بدعي لربنا ان ربنا يرحم اليلديم ويعني يرحمهم من هالحاله اللي انا فيها انا والولاد. يعني حرام هذا كل يعني لنا 3-4 سنين 5 سنين واحنا في العذاب هذا. למעלה מ-40% מהאוכל שמיוצר נזרק לפח. בשוק הכרמל זה ניתן לראות את זה בצורה מאוד מאוד משמעותית בסוף היום. מאות קילוגרמים של מזון הולכים להרם על ידי טרקטורים כאלה. רגע לפני שבת, רבים מגיעים אל שוק הכרמל לקניות. בעוד כמה שעות, כשהשוק ייסגר, האוכל שנשאר ייזרק לפח, או שיהיה מי שיאסוף אותו. רבים בעולם בוחרים לנהל את תזונתם על בסיס מזון שנזרק להשפעה. זאת כמחאה נגד תרבות השפע, הצרכנות והבזבוז, או במילים אחרות, פריגוניזם. בכל יום שישי קבוצה של פריגוניסטים מגיעה אל שוק הכרמל בעת סגירתו, ואוספת את האוכל שהושלך לרצפה על ידי הסוחרים. אני מאמינה בלב שלם במה שאני עושה, וגם אם זה נתפס כאילו אני עכשיו מחטטת בזבל, או גם אם עכשיו אני מצילה דברים שהם מגעילים, הם לא מגעילים אותי כי אני בדיוק יודעת מה יכול להיות מהם, ואני בדיוק יודעת למה הם הולכים למקומות האלה. חבורה של אנשים נורמטיביים כביכול מתאספת ואוספת אוכל ומרימה אוכל מהרצפה ועושה דברים שהם פחות מקובלים. הנראות הזאת מייצרת בעצם איזושהי אמירה פוליטית. היא מעלה את זה למודעות, היא גורמת לאנשים לחשוב. מעבר לזה אנחנו גם עוזרים לאנשים קשי היום שמסתובבים פה בשוק. את כל האוכל שאנחנו אוספים אנחנו מרכזים כאן, וכל מי שרוצה יכול לבוא לקחת גם. בכל סופר, מסעדה או שוק נזרק אוכל רב. מה מונע מאיתנו להשתמש באוכל הזה? למה עוד אנשים לא בוחרים לאסוף מזון מהרצפה? לא נראה לי אוכל מאוד מאוד טוב, כי יש שם תותים והם קצת רקובים. אני חושב שהייתי במצב כלכלי קצת שונה ופחות טוב, אולי הייתי עושה את זה מדי פעם. כי הטעם אולי לא יהיה טעים לי, אני מאוד בררנית. לא היה מתאים לי להרגשה שלי לאסוף מהרצפה אוכל. לא יודעת, אולי כאילו כל מיני דברים ששמעתי בעבר, שכאילו הכניסו לי לראש שכאילו זה פחות מתאים, אבל אין באמת סיבה טובה לא לעשות את זה. יש אוכל סביבנו, יש בגדים סביבנו, יש דברים שנזרקים לפח שאנחנו יכולים למצוא להם שימוש, וראוי וחשוב שנמצא להם שימוש, והרבה מאוד דברים מפרידים אותנו מהם, כמו חוסר נעימות או הסתכלות על עצמנו בתור אם יש לנו כסף זה אומר שאנחנו מחויבים לקנות. יותר מ-40% מהמזון נזרק לפח, אבל כנראה שלא ממש אכפת לנו, ואנחנו נמשיך לחפש את האוכל הטרי והיפה יותר. הסביבה זה נושא של הגנת החיים שלנו, והפקרת הסביבה זה הפקרת החיים שלנו. פספסים את האיום הכי גדול מדינת ישראל, כי אם אין לנו אוויר ואין לנו מים ואין לנו מזון נקיים, אין לנו חיים. בעתיד שאתה תשב על הים, אתה תראה מול העיניים שלך לא אופק, אלא ילך לך דופק. זה 10 שנים האחרונות שלנו להגן על הכדור הזה ועל רצועת חוף הים התיכון. אנחנו ממש עכשיו נמצאים בעיצומו של המשבר האקלים. האקלים לא מתחלק השינוי הטמפרטורה בעולם באופן שוויוני, והאזור שם הולך להתחמם פי 2. קודם כל זה פוגע באנשים המוחלשים, באוכלוסיות המוחלשות. אף פעם זה לא גיל מוקדם מדי. שמעתי שהקוטב מתייבש ותהיה הצפה עולמית, ויש כל מיני אנשים שנמצאים שם ונוהגים ממש לידינו ופשוט מתעלמים מכל התהלוכה הזאת. שימצאו מקום חנייה מהר והצטרפו אלינו. זה לא משנה אם אני ערבי, מאום אל-פחם, יהודי מתל אביב. האינטרס שלי שיהיה לי אוויר נקי, שתהיה לי תחבורה ציבורית, שהילדים שלי יוכלו לחיות בעולם בעוד 20 שנה. יש פה סיפור של כמה חברות חזקות, עשירות, שמנצלות אותנו בשביל הרווחים שלהם. מה שדחוף זה לבנות בחברה כוח פוליטי חדש,
כוח סוציאליסטי, מפלגה סוציאליסטית של מעמד העובדים, שתשים את האינטרסים שלנו לפני האינטרסים של התאגידים והטייקונים, גם בהקשר הזה, גם בהקשר הסביבתי. הדרישות צריכות להיות שהממשלה מתחייבת להפחתת פליטי גזי חממה, מתחייבת לשמירת השטחים הפתוחים, מתחייבת לשמירת הנחלים שמתייבשים, מתחייבות לשמירת ים המלח, מתחייבת כל הנושאים שכיום ישנו נגע סביבתית ופגיעה בסביבה, להפסיק את זה ולנסות לחזור את התהליך אחורה. אנחנו פה, כל האנשים האלה דורשים מכל המועמדים, מכל המפלגות, לשים את הנושא הסביבתי במרכז. יש פה התגייסות מטורפת של המון המון ארגונים שבעצם התכנסו יחדיו להוביל מאבק חברתי סביבתי משמעותי 10 ימים לפני הבחירות, כדי להעביר מסר מאוד ברור לממשלה שאי אפשר להמשיך להתעלם מהאתגר הסביבתי הכי גדול של החברה האנושית, לגבש תוכנית ולשים תוכנית אסטרטגית שאומרת אלה היעדים שלנו. אנחנו רוצים להעביר את המהפכה האנרגטית בישראל, לשאוף ל-100% אנרגיות מתחדשות הכי מהר שאפשר. אנחנו רוצים לפתור אותנו מבעיית הפקקים והכבישים. אנחנו רוצים לחולל פה מהפכה שתצעיד את מדינת ישראל ואת המשק הכלכלי הישראלי להיות המובילים בעולם כמו שאנחנו ראויים להיות.